למדתם משהו חדש? האם יש דברים שהייתם רוצים שאני אזכור אותם? עדכנו אותי בתגובות כאן למטה ותספרו לי מה חשבתם על זה. אם אהבתם, אתם מוזמנים ללחוץ על כפתור הלייק, ואם אתם מעוניינים לראות עוד סרטונים, תירשמו לערוץ בכפתור הסאבסקרייב יחד עם כפתור הפעמון, ככה שתוכלו להיות מעודכנים בכל פעם שיצא סרטון חדש. מקווה שנהנתם, תודה לכם שצפיתם, נתראה בפעם הבאה. ביי!